יישר כוח וחזק ברוך. שבת בעזרת השם, אנחנו קוראים את הפרשה הרביעית בספר הדברים, והיא צריך הרבה הרבה התבוננות. ראה. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו את מצוות השם אלוהיכם, והקללה אם לא תשמעו, לא עלינו. כשנתבונן, מתחילת ספר דברים, נראה שמשה רבנו מדבר אל ארבע חושים של האדם. אדם יש לו חוש הדיבור, יכול לדבר. יש לו חוש השמע, יכול לשמוע. יש לו חוש הראייה. זה שלוש חושים, יותר נכון, יש עוד ארבע חושים, שחוש הריח. אבל שלוש חושים החשובים, משה מדבר אליהם עם עם ישראל. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל. בפה יש לך שני דברים. יש לך דבר אחד לדבר לאחרים, ויש בפה גם כן דבר אחר, להתפלל. לא רק לדבר, להוציא, להתפלל לקדוש ברוך הוא. הפה של האדם זה אחד המכשירים המופלאים ביותר. מצד אחד אתה אוכל, שותה, עושה הכל. מצד שני, אתה גם יכול להתפלל לקדוש ברוך הוא. אבל הוא המכשיר המסוכן ביותר. אבל יש מכשיר יותר מסוכן ממנו, כמו שנראה. אבל מכשיר מסוכן. בפה אפשר לדבר לשון הרע. בפה אפשר לאכול נבלות וטרפות. בפה אפשר להשתמש בכל מיני מילים לא יפות. וכדומה. לכן באה התורה ואומרת, אלה הדברים אשר דיבר משה על כל ישראל. את הדברים שאתה מדבר, זה משה רבנו. אתה כמו משה, תשמור על קדושת הפה שלך. וגם זה מצד אחד לדבר דברי תורה. דבר שני, והתחנן אל השם בעת ההיא. אתה צריך להתחנן, להתפלל בפה הזה שהקדוש ברוך הוא נתן לך. תודה רבה. תשתמש בו לטובה. אלו שתי אחוש, זה אחוש אחד שיש בו אפשרות להשתמש בו בשתי כיוונים, גם בדיבור וגם בתפילה. אבל יש חוש חוש השני, זה השמיעה. לשמוע. והיה עקב תשמעו. שם התורה מדברת על החוש השני הזה, שהוא חוש השמע. תשמע, לך, תשמע דברי תורה, ועקב תשמעו, תתמוצות השם אלוהיכם. אדרבה, זה החוש החשוב ביותר. אבל יש חוש השלישי, שהוא הדבר יותר ואת עלית על כולנה, וגם המסוכן ביותר. ראה נתתי לפניכם. יש ראה, ראייה. בעיניים, יש בזה דבר חשוב מאוד. אדם בלי עיניים, סומה חשוב כמת. יש מן דאמר בגמרא שסומה פטור מכל המצוות. זאת אומרת, חסר לאדם את הראייה, חסר לו את החוש החשוב ביותר מצד אחד. אבל הראייה זה הדבר הקשה ביותר שיש לאדם. הראייה זה הדבר ברכה וקללה. יש בו ברכה, אבל תדע לך שיש בו גם קללה. יש בו ברכה חשובה שאתה יכול לשבת ללמוד, אתה לומד בספר, קורא, לומד. והיינו חרות את מורך. בעיניים אדם יכול להשתמש בהם לדבר חשוב ביותר. בעיניים, להשתמש בצורה נכונה, שמרת העיניים. אבל יש בו כללה גדולה. בעיניים, לצערנו הרב, אדם יכול לחטוא בכל החטאים החמורים ביותר. העין רואה והלב חומד. כלי המעשה עושים את העבירה. הראייה זה דבר חשוב, הדבר הכי מסוכן שיש ניתן לאדם. העבירה הראשונה שנעשית בעולם, נעשתה על ידי ראייה. ותרא האישה, כתוב בעצם המאכל, וכי תאווה הוא לעיניים, תיקח מפה ותאכל. ותרא האישה, זה בה התחילה העבירה בראייה. הראייה זה הדבר החשוב, זה הדבר החמור ביותר. זה העבירה הראשונה שנעשתה בעולם, זה בכוח הראייה. שרואים, ותרא, כי טוב העצם המאכל, וכי תאווה הוא לעיניים, ותאכל מפריו. באה התורה ואומרת, ראה, אנוכי נותן לפניכם היום. ברכה וקללה, תדע לך. הראייה הזו היא ראייה, אבל תמון בברכה, אבל גם תמון בקללה. ולכן צריך לשים לב מאוד, הקדוש ברוך הוא שנתן לך את הראייה הזו, נתן לך את כוח הראייה, לא נתן לך שתשתמש בו לדברים רעים. תשתמש בו לדברים טובים. תשתמש בו חס שלום, דבר רע זה קללה. זה הדבר הכי חמור שיכול להיות. זה הקללה והשם מרחם, לאן אדם יכול להגיע. אבל הברכה האמיתית היא, תשתמש בו בצורה נכונה, בצורה טובה,
תזכה לראות מזה הרבה נחת. חשבתי קצת להוסיף עוד טבל לדברים האלה, קצת טבלין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כשיצא הטלפון בעולם, שימצאו את הטלפון, זה היה מכשיר מדהים. למה? אדם יכול לדבר, אחד יושב בקצה העולם, אחד של העולם, מדבר עם חברו שנמצא בקצה השני. אתה מדבר, אתה יכול לשמוע, גם קודם לדבר, זה העיקר היה. אדם מדבר, שומעים אותו. כמו אדם לוקח את המיקרופון כאן, מדבר, כולם שומעים. פעם היה צריך אדם לדבר, זה היה בעיה. רב היה צריך לדבר לפני מאות אנשים, לא היו שומעים אותו. לא, אף אחד, כמה אנשים היו שומעים. שבא המכשיר הזה, שאפשר להשמיע דרכו, זה דבר נפלא. השתמשו בזה לדברים טובים, השמעה וכדומה. אחרי הטלפון, טלפון בא אחר, זה היה, אלה הדברים. קודם בא המיקרופון, אתה יכול לדבר. אחר כך בא לך, ועקב תשמעו, בא לך את המכשיר, שאפשר גם לשמוע דרכו. אתה לוקח את הטלפון, אתה שומע, אתה הכל, דבר נפלא. אתה מדבר ואתה שומע, זה היה הטלפון הפשוט, שבשביל זה היה מכשיר שכמעט אי אפשר בלעדיו היום. היום אדם לא יכול להיות בבית שאין בו טלפון, לא יכול להיות בבית שאי אפשר לדבר דרכו, נמצא בתוך מקום, תמיד צריך להשתמש. אבל בדורנו אנו המציאו את המכשיר, שאותו מכשיר שהיה עקב תשמע, אותו מכשיר שהיה יעלה הדברים, ואותו מכשיר שהיה והיה עקב תשמעון, נהפך ראה, פתאום נהפך לראייה. אתה יכול לקחת את המכשיר הזה, אתה רואה, אתה יושב כאן, רואה מה שיש בסוף העולם, מעבירים דרכו, מעבירים כל מיני דברים של ראייה. אפילו לא צריך לדבר, אנשים היום לא מדברים, מעבירים טקסים, אימיילים, מה זה נקרא, אימיילים וכל מיני דברים. אבל תדע לך, בראייה הזו יש תמון בה כללה וברכה. השם מרחם. תדע לך, יש שם המוות בסיר. בסיר הזה שהוא נקרא ראה, שם תמון כל תועבות שבעולם. אתה יכול להגיע לשאול תחתית דבר שמעולם לא היה דבר כזה, מימות שמיים וארץ, אפילו לא בדור המבול. בדור המבול, אדם שהיה רוצה לעשות עבירה, היה צריך לחפש. והראו בנות האלוהים לבנות האדם כי יפות הן, היו צריכים לראות אבל. היום אתה לא צריך לצאת. אדם יכול לשבת בתוך הוא לבדו, ראה, בלשון יחיד. כל הדברים היו בלשון רבים. אלה הדברים שדיבר משה, וגם עקב תשמעון, שמיעה, וגם הכל, בית חנן, הכל נעשה בלשון רבים. אתה חייב לדבר עם, אתה צריך לדבר עם מישהו. כאן אתה לבד עם עצמך. אדם הולך ברחוב, אתה רואה אותו, היום יש אנשים, שאתה אומר, זה בית משוגעים אחד גדול שבכל כדור הארץ. הולך ברחוב, צוחק. לא, על מה הוא צוחק? מסתכל וצוחק, צוחק, צוחק, צוחק. אחרי זה ממשיך, נתקע בקיר, נתקע בזה. מאיפה זה בא? ראה, נהפכת לאדם יחיד. אתה נהפכת לאדם, אין לך קשר אפילו עם השני. לא מעניין אותך כלום. אתה נתצה עם הראייה הזו, שזה הדבר החמור ביותר, שאתה מגיע שם, נכון שיש בזה ברכה. תראה, אומר לך, אתה יכול לראות שיעורי תורה, אתה יכול לראות דרכו כל מיני רבנים, אתה יכול לראות את העולם מה שיש שם, מספרו לך סיפורי מעשיות. נכון, אבל אתה שכחת גם שיש בו את הכללה. הכללה החמורה ביותר, שם תמון, אבי אבוי, אבי אבו את הטומאה. ואם אני אמרתי כך, מה זה ראה אנוכי? למה זה לשון יחיד? צריך מה ראו, מה זה ראה אנוכי יום הנותן לפניכם? אלא המכשיר הזה, האייפונים האלה וכדומה, הופכים את האדם להיות לבדו. כאילו כביכול להתחבר עם אחרים, אבל הוא לבד. סיפר לי יהודי אחד, ואמר לי שהוא צריך פעם אחת להיות בבית חולים בבאר שבע. איך קורא לבית חולים בבאר שבע? סורוקה. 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 אז הוא היה שם, אבל הוא היה צריך להיות שם מליל שבת. הגיע לשם בליל שבת. סליחה, לא בליל שבת, ביום שבת. הוא היה צריך, בא בליל שבת, בלילה, היה צריך לקחת מישהו לבית חולים, נשאר איתו למחרת בבוקר, עד שיגמר שבת, עד שיצא שבת. בבוקר, אמר, אני צריך לעשות קידוש. אז אם כבר אני צריך לעשות קידוש, אז אני אעשה קידוש באולם הגדול, שישמעו את זה כל אלה שנמצאים שם. לקח, היה שם מין מרחב כזה גדול בלובי, לקח את הכוס, ואמר, שם הוא מנסה את השבת.
כולם היו שם, כל אחד שם כיפה על הראש, ושמעו את הקידוש. היה שם זוג, אני מאמין שזה זוג, שישבו שם בסוף, בקצה האולם. אומר, היה שם ספה כזו, של מקום של שניים או שלוש. האיש יושב בצד אחד, האישה יושב בצד השני, זה פונה בקרן זווית זו, וזו פונה בקרן זווית זו, וכל אחד עם המכשיר הזה. זוג, לא דיברו אחד עם השני. לא, גם זה לא. לפי הצחוק, שזה צוחק, מתי שהיא תבוכה, שהיא לא מגיבה, זה מה שהם לא מדברים ביניהם, מדברים משהו אחר. אומר לי דבר, אומר, תראה, גמרתי לקדש, גמרתי את הכל, ואלה עדיין, זה בצד זה וזה בצד זה. זה כל אחד קרא, לכן הבנו מה זה יושבי קרנות. אף פעם לא הבנתי למה זה נקרא יושבי קרנות. למה יושבי קרנות? יגיע הזמן שכל אחד יחפש את הקרן לבד. אפילו שאתם מסתובבים יחד, אחד ליד השני, זה תופס קרן אחד של הספסל, וזה קרן שני של הספסל, וכל אחד לבדו. לא מדברים אחד לשני, אין כלום, יושבי קרנות. יש לך יושבי על מקום אחד, שתי קרנות. אחד הבעל בקרן הזו, האישה בקרן הזו, ויושבים כל הזמן, מבוררים פסולת מתוך פסולת. ואז, אומר לי, באתי בלילה לעשות הבדלה. איך שעזבתי את שני הגלמים האלה, כך ראיתי אותם בלילה. מה זה כל היום? אני לא יודע, אולי גם מאתמול זה התחיל. אני לא יודע ממתי, אולי מתחילת מכניסת שבת לצופה, לא יודע. מה שהוא ראה, מהבוקר שעשה קידוש, עד שבא לעשות הבדלה, אלה, זה בצד זה וזה בצד זה, ועדיין בוררים את הפסולת מתוך פסולת. ראה אנוכי נותן לפניכם, מה זה עשה? בידד את האנשים, הפריד את האנשים. הכל, אנשים בכלל לא מדבר עם השני. מצד אחד, זה היה מצוין. פעם היית נכנס לאוטובוס, היה רעש, זה מדבר, זה מדבר, זה... היום, מה זה דממה? בית כברות עלי אדמות, בית כברות מהלך. כל אחד תופס את זה, שקט, לא שומעים שום דבר, כל אחד תרוד בשטויות שלו, וזה מה שאומרת התורה, ראה. יש מכשיר שיהפך אותך לראה, לאדם יחיד, בודד. אבל תדע לך, זה כללה וברכה. יש בו ברכה מועטת, אולי, אבל הכללה היא מרובה פי עשר יותר. הכללה הזו יכולה להביא את האדם להשם מרחם. הכללה, השם מרחם, לאן זה יכול להגיע? בא משה רבנו ואומר להם, ראה אנוכי נותן לפניכם היום, תדע לך. אל תהיה בודד, אל תהיה לבד, תהיה ביחד, אבל לא ברעה. זה דבר טוב. תשמעון, תלכו לשיעורי תורה, בואו נחרות את מוריך. אל תשתמש במכשירים האלה שהם מטרתם אחת. שתראה רק את עצמך ותהיה לבד ותהיה בודד ותהיה אדם שהולך לראות רק כללות והשם מרחם לאן הדברים האלה מגיעים. מהברכה מגיע לכללות... תראו, כתוב כאן, ראה לכם קודם ברכה, אחרי זה כללה. את הברכה אשר תשמעו מצוות השם אלוהיכם, והכללה אם לא תשמעו. למה לא היה להפך? הוא אומר, לפעמים אדם מתחיל, אתה אומר, אני צריך את זה בשביל מה? אני צריך לברר איזה מקום, אני צריך איזה דבר, אני צריך לשמוע שיעורי תורה, בעיקר היום בקורונה, אתם יודעים, יש לנו בעיה בקורונה, אתה לא יכול היום להיות, כל אחד נמצא בינו לבין עצמו, ויש לך זום וזוהמה וכל השטויות האלה, אתה צריך לשמוע דברי תורה, ויש רבנים שנותנים שיעורי תורה דרך המכשירים האלה, ואתה מתפתה וקונה את זה, זה מתחיל בברכה, אבל לאן זה מסתיים בסוף? בכללה. נו, אז מה נעשה? אז מה אתה רוצה שאני אעשה? נסביר את זה, דבר יותר חמור מזה. שאלו אותנו את השאלה שעכשיו אתה שואל. אתה מדבר כל כך נגד, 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 אבל אתה בעצמך מדבר בזה. זה לא רק כאן, כל מקום שנותן שיעור, נותן בברוך חום יש, במוסר יוף יש, כאן יש. יש כל מיני מקומות, אני נותן כאן שיעור ושומעים אותי בהרבה מקומות. מה התשובה לכך? באמת התחבטתי בנקודה הזו. אני בתחילה היה דעתי שלא. היה דעתי שזה, אתה נותן גושפנקה ואתה נותן למכשיר הזה תעודת כשרות. וזה דבר גרוע ביותר. אחרי, הנה, תראה, הרבנים האלה נותנים שיעורי תורה. אז מה אתה מדבר נגד זה? אתה מדבר נגד הערוץ שאתה בעצמך מדבר דרכו. איך אתה יכול לעשות דבר כזה? דבר ראשון, אני לא מבין למה לא. כן, מה יש? מה הבעיה? האדם יש לו חנות, שהחנות הזו, היום יש... אתם יודעים היום, יש כל מיני מוצרים, צריך לכתוב עליו שהוא מסוכן,
צריך לכתוב עליו שיש בו ככה ויש בו מידת סיכון, סיכון של, של מלח, סיכון של... תגיד, אז מה, אז איך אתה מוכר? זה מה שהולך היום. אתה מוכר דברים מסוכנים, אתה כותב עליו שזה מסוכן. לכן, כן, כן, כן. לכן, גם כאן, נכון, ואני כותב, זה מסוכן. דבר שני, הסברתי לכם כמה פעמים, שבזמנו, שהגאון הגדול, מורנו ורבנו, הגאון רבי יעקב יוסף, היה בחיים, אז הוא מאוד רצה והסכים שיהיה בברוכו את המכשיר הזה של, של דרך האינטרנט. אני לא מצא חן בעיניי. אמרתי לו, הרב, בשביל מה צריך את המכשיר הזה? אנחנו נותנים גושפנקה. הוא אמר, כן, צריך את זה. שתקתי. הרב אומר שיודע מה הוא עושה. אבל אני דעתי הייתה לא ככה. כשנפטר הרב יעקב יוסף, מהשמיים גלגלו שהמכשיר התקלקל, ולא היה אפשר להשמיע דרכו כלום. אמרתי, ברוך השם, נפטר הרב יעקב, אני לא מחויב להחזיר את זה, לשלום על ישראל. וככה היה. לא היה, היה זמן, שלא היה, לא היה קשר, לא היה כלום. היה יום אחד, שאמרו לי שיש יהודי אחד, מאוד יהודי יקר, נפטר לבית עולמו השנה, רבי הלל כהן, מי שמכיר אותו. רבי הלל, הלל כהן. הוא היה גר כאן במעלות דפנה כאן. הוא היה אחד מעמודי התווך בשיעורי תורה של ברוך הוא. כולם הכירו אותו. הוא היה יהודי צדיק, מתמיד גדול בשיעורי תורה, מתלמידיו הראשונים של הרב, של הרב, של הרב עובדיה. בעיניו כולם בני תורה, באמת, היהודי מאוד מאוד יקר. אבל הוא חלה שנים, מלפני שהרב יעקב, כבר אולי 10 שנים, ולא יצא מהבית, היה קשה יוצאת מהבית, והיה יושב בבית. אבל מרוב שהוא התרגל לברוך הוא, היה לו צער גדול. צער גדול, מה, איך אפשר בלי שיעורי תורה? לכן, מה עשו? הביאו לו הבנים שלו, קנו לו את המכשיר הזה, שאי אפשר רק ישיר לברוך הוא, והוא היה יושב במיטה, ומולו היה מסך, ורואה את השיעורי תורה. זה בדיוק כך שהיה יושב כאן בברוך הוא, בברוך הוא היה יושב, איפה שיש שם מצלמה, יש שם עמוד, הוא בדיוק תחת העמוד הזה היה יושב. ועכשיו רואה את השיעור כאילו בברוך הוא. וזה מאוד מאוד היה משהו מדהים בשבילו. אני לא ידעתי מזה. אבל אחרי זה, הלכתי יום אחד לבקר אותו. ראיתי אותו עצוב. גם הבנים שלו אמרו שהוא מאוד עצוב בזמן האחרון. אמרו לו, למה אתה עצוב? אז אמרו לי, הבנים, תראה. כשהיה לו את המכשיר הזה, אז המכשיר הזה היה לו חיים. היה כל הזמן הוא חושב שעדיין הוא בברוך הוא. והיה לו טעם לחיות. אבל ברגע שהמכשיר הזה כבר לא פועל, אז הוא מרגיש בזה כאילו הוא גמר, אין לו מה לעשות בעולם הזה. שוכב במיטה, בלי כמו בול עץ, אין לו שום דבר, לא שומע שום דבר, אז הוא מאוד עצוב, מאוד קשה לו. כשמעתי את הדברים האלה, הזדעזעתי. אמרתי, כמה גדולים דברי חכמים. למחרת, החזרנו את זה למה שהיה. תחזיר את זה, ביתר עוז וביתר, דווקא. חורה הרי באמת יש את הטענה הזו. נכון? יש את הטענה הזו. אילו הייתי יודע, שאם אתה לא, תמש, לא, ת, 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 לא, לא ת, תפעיל את המכשיר הזה, דיינו, לא תעשה שיעורי תורה דרך המכשיר, היו אנשים לא קונים את המכשיר הזה וזורקים את זה מהבית, זה הייתי אומר, נכון, אתה צודק. אבל בפעם אנחנו רואים שלא, אין להם את זה, אז יש להם דברים אחרים. ואנשים קונים את זה לא בגלל שהם צריכים את השיעורי תורה, אולי בודדים, אחד, שתיים. בשביל האחד, שתיים האלה, שישמעו שיעורי תורה, אני מוכן גם כן לקבל את הסיכון הזה. ויהיה חלקי מהם. ולכן מאז שיניתי דעתי, אמרתי כמה גדולים דברי חכמים שרואה את הנולד. ואני רואה את זה, באמת אני רואה את זה. יש יהודי אחד שכל פעם מתקשר אליי מקנדה. הוא אומר את השיעורים שאני אומר, הוא יודעת אותו ממני. את השיעורים שבברוך הוא נותנים, גם כאן הוא נותן, גם כאן. הוא יודע יותר טוב ממני. אני נתתי את השיעור הזה, הוא אומר לי, אמרת כך ואמרת כך ואמרת כך. מסכנים שם בחוץ לארץ, אין להם שיעורי תורה, אין להם כלום. אבל מה יעשו? שומעים את זה, דבר נפלא. נכון, זה, יש בו, זה הרי האנוכי, בצורה כללית, לתת שיעורי תורה דרכו, זה, אולי היום זה המכשיר הטוב, אבל כשאדם יקנה את זה, ויביא את זה בשביל שיעורי תורה, אל תעשה את זה. אל תכניס את זה אצלך בבית, אתה מכניס לבית שלך פצצה. הפצצה הזו ברגע אחת, אולי לפוצץ לך את כל הבית, ביחד עם כל מה שיש לך מסביב. היה איזה אדם אחד, שאני לא אגיד שמות, היה תקופה
שבע בנות מבית יעקב, שלמדו בבית יעקב, והיו מבתים טובים. בימי החופש, יום אחד בעיר, שבעת הבנות האלה עזבו את הבתים, וכל אחד הלך, והלכו לקיבוצים, הלכו לכל מיני מקומות. יום אחד בעיר, ההורים שלהם ישבו עליהם שבעה. ממש כפשוטו. יצאו לתרבות רע בצורה מזעזעה. הייתה בת אחת, שהמשפחה שלה גרה לידינו. והבת הזו יצאה לתרבות רעה בצורה... פעם התראיינה בטלוויזיה, כוונה, ואמרה כך, אבא שלי היה טיפש, הוא לא שם לב מה אנחנו עושות. אומר, הם היו לוקחים קלטות, אז היה קלטות של דיסקים, של... והיה הרבה קלטות של שיעורי תורה. שיעורי תורה וזה. היא מחקה את הכל, והלבישה על זה כל מיני שירים, כל מיני זמרים, הכי חילונים, הכי זבל, הכי... וכל הזמן היה בבית, הולכת עם זה, כתוב כאן, ערב זה וערב זה, ואבא שלהם היה שמח וטוב לב. תראה איזה אישה צדקת יש לי, איזה בת צדקת. היא שומעת כל הזמן שיעורי תורה. בפועל, לא מינה ולא מקצתה, בתוך הבית. הוא אומר, הטיפש הזה, כך היא קראה לו, הטיפש הזה, אם היה פותח את ארון הבגדים, ורואה את המכנסיים שיש שם בפנים, היה מתעלף במקום. אבל הוא מרוב טיפשותו, שחשב שכולם צדיקים, הוא לא שם לב מה אנחנו עושות. היו לוקחות, הולכות אחרי בית, אחרי שגומות את השיעור, את בית יעקב, בתיק שלהם, הולכות, מחליפות בגדים, מכנסיים, הולכות לתל אביב, שומעות שם כל מיני הופעות של כל מיני זמרים, וכל מיני פושעים, וכל מיני רשעים. שחוזרת בשעת לילה מאוחרת, שואל את האבא שלה, איפה היית? הייתי בכותל, היה שם כנס גדול, בתפילה, והיה זה, והוא אומר, וואח, איזה אישה צדקת יש לי. איזה בת צדקת. זה חמור זה, זה לא בת צדקת. אתה צריך להתבונן. פעם אחת תעשה בדק בית, תבדוק בבית שלך. זה אותי שראיתי, שמעתי את הדברים האלה. אמרתי, תסתכל מה זה. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. יש נראה לך שזה ברכה, אבל בסוף זה כללה. נראה לך שהכל זה בהצטלה של ברכה, אבל בסוף מה זה? כללה אחת גדולה. השם מרחם על עם ישראל. הדור שלנו זה דור שאיבד את כל הערכים שלו. אין כלום, שום דבר על ידי המכשיר המתואב הזה. הדבר הקטן הזה, הדבר הקטן הזה זה הדבר הרביעי אבות התאומה שעשה והרס והשמיד והשחית את כל העולם, לא רק את עם ישראל, את עם ישראל כל שכן. וזה התורה כאן באבא אומרת. ראה אתם אנוכי נותן לפניכם היום, בראייה תדע לך יש ברכה ויש כללה, תיזהר מאוד מהדבר הזה. מהעיניים אלה תיזהר, ידוע מה עשה הזה עם רבי מתיה בן חרש. רבי מתיה בן חרש, הביא את זה רבי יוסף חיים בפרשת, כמדומה לי, פרשת ניצבים. אז הוא אומר כך, רבי מתיה בן חרש, היה, לא מת, ופתאום באה איזו אישה אחת, שהיא לא צנועה וזה, ואז לא היה לו דרך להתפטר מהעץ הרע, לקח שני, משהו חם, שיפודים, שם את זה בעיניו, ועיוור את עצמו, כדי לא לראות דברים מאוד נגעים. תראו עד אחד הדברים האלה של ראייה יכולים להגיע. רבי מתיה בן חרש, אתה תנה, אתה צריך להשתמש ככה, לנקר את עיניך בשביל לא לראות. אומר, הוא ידע את כוח הראייה. כוח הראייה שנתפס בו בצורה מזעזעת, אין לו תקנה אלא לעקור אותו. הבית תעבדו את כל המקומות השבדו שם הגויים. לכן, כוח הראייה הוא דבר חמור ביותר. באה התורה ואומרת, ראה אנוכי נתן לפניכם, תיזהרו מאוד. את הברכה אשר תשמעו, ואת השכללה אם לא תשמעו. יש לך שני דברים, הברכה אם תשמעו, תשמעו רק תלכו עם שמיעה ותשמעו דברי תורה. אבל כשלא תשמעו אלא תראו, תלכו עם ראייה בלבד, תחיו עם הראייה, תדע לך שזה הכללה. זה אבי אבות התאומה. השם ירחם על עם ישראל, יציל אותנו מכל הדברים הרעים האלה. והכללה אם לא תשמעו מצוות השם אלוהיכם וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם. דיינו, אומר לך כך. תראו בברכה אשר תשמעו מצוות השם אלוהיכם. אומר בברכה, אתה שומע? נכנס לך ברכה. למה? השמיעה מביאה את האדם לידי מעשה. אדם הולך לשיעורי תורה, שומע איך להתנהג, שומע כך, בא לבית, מיישם את זה. למה?
אתה שומע דברי תורה. השמיע, דברי תורה צריך דרך שמיע. אבל הכללה זה לא הולך ככה. הכללה, אם לא תשמעו על מצוות, זה קודם בא, זה מתחיל, לא פתאום אדם הולך לשמוע כללות. לא פתאום אדם הולך לשמוע דברי זימה. לא פתאום אדם דומע, זה מתי שיש לך חיסאון, מלא תשמע את דברי השם אלוהיכם. אדם יושב, יום אחד לא בא לשיעור. יום שני כבר יצא חופש, יום שלישי משעמם. לא תשמעו, דהיינו, לא תבוא לשמוע את מצוות, וסרתם מן הדרך. כבר אתה התחלת לנטות שמאלה, זה לא בבת אחת. סרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווך. רואה עכשיו שיעורי תורה, רק רואה את זה, עובד לך כביש בצד השני. ואז ללכת אחרי אלוהים אחרים. פתאום אתה הלכת לשם, כבר יש לך אלוהים אחרים. יש לך דבר אחר שהוא תופס לך את הראש. לא שיעורי תורה, לא דברי תורה, לא כלום. תופס לך הראש, שטויות, אבלים, שזה עבודה זרה של העולם הזה, ועבודה זרה של לצערנו הרב היום בימינו שולטת בכדור הארץ. וזה הדרך המסוכנת ביותר. זה מה שאומרת כאן התורה. ברכה, מספיק שרק תשמע. אתה שומע? נגמר. באת אל בית מדרש, ייפגע בך מנובל זה, מושכהו לבית המדרש. אל תתווכח איתו. אל תבוא ותגיד לו מילה. תמשוך אותו, תתחיל להתווכח איתו, תפסת את המערכה. והכללה, והכללה מה היא? זה לא הולך ככה בכללה. התחלה של הכללה מה היא? לא, אם לא תשמעו. אדם לא בא לשמוע, לא בא לשיעורי תורה, מה אני יודע הכל, לא צריך לשמוע. איך אחד פעם אמר לי? תבוא, תשמע שיעורי תורה. מה אני יודע? מה אני צריך לנו לדעת? אני יודע מצוין, אני יודע, אני זה, אני זה. זה מדהים. בא לידי ספר, מאוד מעניין, לא ידעתי שיש דבר כזה. ספר שקוראים לו לא נתנו, לא נתנו לנו צ'אנס. חיבר אותו אחד מגדולי בעלי התשובה שבדורנו, אולי גדול בעלי התשובה בדורנו, קוראים לו אורי זוהר. קראתי את הספר הזה, לא יכולתי לישון בלילה. קראתי אותו בבליעה אחת. הוא מדבר שם איך התחילה החזרה בתשובה בצורה גבוהה ביותר. כל הזמן חשבתי שהאדם הזה רק תאוות יש לו ורק שגעונות, ליצן גדול. ראיתי שיש לו חשיבה מאוד עמוקה, מאוד מאוד עמוקה. הוא אומר, זה התחיל בדבר אחד. הוא אומר, תמיד לרצת דתיים בכלל, דוסים. אבל הוא אומר, דבר אחד, פעם אחת השתתף, לא במקום חרדי, באיזה קבוצה, הוא היה בקבוצה של חברים, ובאו לאיזה אירוע, אירוע כזה, חתונה אולי, משהו, לא יודע מה. וראו שם יהודי אחד שקוראים לו דוס, קוראים להם. אחד עם זקן, פאות. הוא תראה את האבל הזה, לא מבין כלום. אבל כדי לדגדג, כדי, התחילו קצת לדבר איתו, וקינטורים. רואים שפתאום האדם הזה, זה לא איזה טמבל. את הכל יודע. עולה עליהם בהבנה בהרבה דברים. אדם עם לב פתוח, במשהו מדהים. הוא אומר, מה זה האדם הזה? זה הדתי הזה, מה אותו בשבילנו? ועד כדי כך, שאמר לו, אתה יודע מה, אתם מדברים שטויות, כך אמר אורי זוהר בהתחלה. הוא אומר, אתם מדברים שטויות. אמרו לנו, היה יציאת מצרים, היה מתן תורה, היה סיפורים. אני לא מבין סיפורים, אני רוצה הוכחה. הוכחה מוחלטת, שאין עליה אפילו ערעור. אותו, חשבתי, אני די, כבשתי אותו. במקום אמר לי, תשמע, יש לי הוכחה. הוכחה שאתה תעמוד משתומם, הוכחה מוחלטת. אמר לו, יש לך דבר כזה? כן. הוא אומר, תראה, עכשיו שעה מאוחרת, קח את המספר הטלפון שלי. זה היה תחילת ערכו. המילים האלה, יש לי הוכחה. ואז הוא בא והתווכח איתו, והראה לו הוכחה שהיום הוא עומד ככה ואומר, אני לא מאמין איך חשבתי אחרת. הוא אומר, יש בתורה דברים שלא יכול להיות שלא ראו אותם. אם התורה הייתה חס ושלום לכתוב דברים לא נכונים, ומה שכתוב בתורה לא עלינו, חס ושלום זה ימצאו את זה, סיפורי מעשיות, סיפורי התנך, זאת אומרת, התחלתי לקרוא תנ״ך. אומרים, התנ״ך הזה פתאום נפקחו עיניי. ואמרתי, לא יכול להיות, יש יצירה מאוד גדולה. אם באמת יש דבר כזה שלא היה דברים מעולם, אז איך זה שכתב את התורה הזו? כתב, אני לא יכול לדבר כאן במילים שהוא מדבר, אבל הוא אומר שהוא חייב לדבר בסגנון הזה. שאם היו חבורה של רמאים
והמציאו המצאות וכתבו דבר כזה, רמאי לא כותב ש600,000 אנשים עומדים לפני ממד הר סיני, אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עליכם. 600,000 אנשים, תעשה את האנשים ואת הגברים ואת הכל, יש לך קרוב ל3-4 מיליון אנשים. אדם לא אומר שהיית פה כאן 4 מיליון איש שראו את הכל ומוסרים מדור לדור. יבואו והכחישו אותם, יגידו לא נכון, אתה אמרת בשמנו, לא ראינו את זה. הדור הזה יגיד לא ראינו, דור הבא יגיד לא ראינו, אבא סיפר לבן שלו. הוא אמר, אבא שלי לא אמר לי את זה, לא יכול להיות, הכל שקר. אבל כשאתה הולך מדור לדור, מדור לדור, זה האמת היא, כשאנחנו קוראים את זה, אצלנו זה פשוט, אבל בשבילו זה היה אוב פתאום. והתחיל לאט לאט להתעמק, הוא אומר, הוא ראה, הוא יוכיח לו, אין לך אמת יותר מזו. כל הדתות, כולם, זה אדם אחד שמספר סיפורים. זה נגלה לו המשיח, זה נגלה לו זה, זה נגלה לו, והוא התחיל, ומוחמד בבטיח. אבל אין אחד שאומר שמיליון, 6 מיליון אנשים ראו מעשה אחד, והוא מספר את זה, והם מעבירים מאחד לאחד. זה אפשר להכחיש את זה מיד. רמאי לא אומר דברים כאלה. לא יכול להיות דבר כזה. ואת כל ההיסטוריה וכל הדברים, זה אני אומר לך קצה הגבול. זה ידיעים אותי. זה מה שעומד כאן התורה. הכללה, אם לא תשמע, אתה לא שומע, אתה חושב שאתה יודע הכל. כל זה שטיות, זה מסיפורי התנך, זה שטיות, שטיות, שטיות. אבל, ואם תשמעו, תתחיל לשמוע, פתאום תראה את האמיתיות, אתה תעמוד משתומם. הוא אומר, היה קשה לי לקבל את זה. אבל מה נעשה שהאמת עומדת נגדי? הוא אומר, רציתי לברוח מזה. לא רוצה אני, לא רוצה להיות חדתי. לא רוצה לקבל את כל הזה. הוא אומר, אבל לא הצלחתי אפילו. למה שכל כך זה נכנס לי נוקב, שלא יכולתי לצאת מזה. הוא אחרי זה מספיר את זה בצורה מזה, מדהימה. ואני לא רגיל לסגנונות האלה, אני לא אוהב את הדברים האלה, שאני יש לנו את האמונה הזו, ואני לא רוצה חקירות. אבל כשראיתי את זה, ראיתי מה זה, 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 זה באמת דברים אמיתיים שאתה יכול לבוא ולראות את זה לכל, חוץ לטיפשים, לטיפשים אין לך מה לדבר. אבל לדבר עם אדם נבון, ואדם זה, אתה יכול להסביר בצורה, באה התורה כאן ואומרת, הברכה שלא, הברכה אם תשמעו, והכללה אם לא תשמעו. אתה לא שומע, אתה לא יודע, אתה מוסיף שטויות. בגן אמרו לך שהכל סיפורים, זה מישהו סיפר וזה בא, הוא אומר את זה, הם מבלבלים את המוח, מקשקשים לך, ואנשים קונים את זה, וכל התקשורת, וכל הזבל, וכל הזוהמה, והכל, ואתה בעצמך כבר מתחיל להאמין חס ושלום בדברים האלה. אם לא תשמעו אל מצוות השם, אם לא תשמעו, תגיעו לכל מיני שטויות. אבל אם רק תשמעו, קצת להבין, קצת לשים לב, לריב, לשים, הבנת את הכל. וזה התורה שלנו, תורה נצחית. משהו הדהים אותי בעוד דבר, הוא אומר, זה תורה שבעל פה, תורה שבכתב. אבל תורה שבעל פה הדהימה אותי פי מיליון. למה? מה יש בגמרא? בגמרא יש קושיות לסתור את כל ההנחות שאתה מניח. כל דבר, כל הלכה, כל מצווה, כל דבר, יש מישהו שמתנגד, אתה צריך להוכיח את האמיתיות. יש שני תנאים, שני מוראים, זה אומר כך, וזה מביא ראיה, וזה מביא עד שאתה מגיע למסקנה. אומר התורה שבעל פה, היא נכנסה לכל השאלות, והיא לא השאיר לך אבן על אבן של ספק. למה שכל הלכה והלכה שנכתבה, היא באה אחרי שנהיה ספקות, שרבותינו פה יעשו את הספקות. מי אמר? מי אמר כך? מי אמר? מנהלן, ואתה מביא פסוק. מי אמר שהפסוק הזה נכון? ומי אמר זה? ומי אמר? אומר התורה שבעל פה כבר הביאה את כל הקושות שאנחנו חושבים, הטיפשיות שלנו. עד שבסוף אתה רואה, הוא אומר, נכון, אתה רואה ביניהם. התורה לא נתן לך לקבל תורה שבעל פה, היא לא נתן לו לקבל את התורה כמות שהיא. היא לא אמרה לך, תיקח את זה ותלך לבית. התורה שבעל פה מביאה לך את כל האפשרויות, עד שאין לך אפשרות לדחות את זה בשום צורה שבעולם. והאם אחרי זה הראשונים, מקשים פקושיות ותירוצים, והכל נתן לך עם תשובות. אתה לומד, מי שלומד גמרא רואה את זה. אני לומד, כל הזמן למדנו גמרא, לא שמתי לב לדבר הזה, אני אישית, לא שמתי לב לכל המהלכים האלה, אצלנו זה הטבעי, ככה, ויש קושיות, תירוצים, אבל כשאדם בחוץ רואה את זה בעיניים אחרות, הוא רואה את כל השאלות שיש לנו, ומי אמר, ומי אמר, ומי אמר, ומי אמר, וכתוב את זה בגמרא, מנהלן, אומר, מי אמר, ומי אמר לך כך, וזה אומר איזה דבר, זה מביא ראיות אחרות, זה מביא ראיות אחרות, עד שהכל מתלבן, ונהיה בצורה מוחלטת שאין להרער אותה, לא ימין ולא שמאל. תראו את זה, מה זה? אני רק משם ראיתי את זה, אני לא עלה על דעתי אף פעם, לא חלמתי על דבר כזה. אין אצלנו, אנחנו אין לנו ספקות, אין לנו כלום, מקבלים את הכל כמות שהיא.
אין לנו את השאלות האלה, לא הורגלנו בכלל בשאלות האלה, לא עניין אותנו השאלות האלה. קיבלנו את זה בצורה טבעית, שהכל אמת לאמיתה של תורה, לומדים גמרא, רואים את זה, מחדדים את השכל, אבל זה לא חידוד השכל, זה האמיתיות של הדבר. שאתה בא ואומר על כל דבר, מי אמר, מי אמר, מי אמר לך, ישן לך שם אנשים ברחם, מי אמר, מי אמר, טוב, תלמד ותראה מי אמר. שרבותינו באים ושואלים שאלות, שאומרים לך, מנהלן, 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 מה זה מנהלן? כך כתוב בתורה. לא, אומר לך, לא, זה לא ראייה, מביא לך ראיון, מביא לך קושון, מביא לך תירוצים, עד שמסתיים. מדהים. מדהים הדבר הזה. זה כל כך קנה אותי, שלא הבנתי בכלל, למה מקודם לא חשבתי על זה. לא, זה מה שאומר, באה התורה כאן ואומר. כלליים לא תשמעו, אתה לא רוצה לשמוע, אתה לא רוצה כלום. חשבת כך, גמרנו, הלכת לבית שלך, לא מעניין אותך כלום. אבל הברכיים תשמעו, כך, תשמע, תפתח, תראה, תתבונן. אל תהיה טמבל, אל תהיה אדם סתום. אנשים, פרופסורים, דוקטורים, מדברים שטויות, אתה רואה בן אדם, יש לו מי יודע על מה, מדבר אבלים, זה סיפור, זה, כמו איזה אבא, אני לא מבין, בן, אתה רואה אותו איזה אידיוט בן שנה. כל משהו חכם גדול. תפתח את הגמרא, ותראה לך הגמרא מקשה את הקושיות. מראה אותך מי אמר לך זה נכון, מי הביא את זה, אמיתיות, מביא לך את כל הראיות, ולא מבטרת. בגמרא אין דבר בלי מחלוקת, אין דבר בלי הוכחות, אין דבר בלי ויכוחים, אין דבר בלי, ואם לא בכוח בגמרא, תפתח את הראשונים, תפתח את האחרונים, כל הספרים האלה מלאים, בקושות, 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 עד שאתה אומר, איך אפשר ללמוד את זה? פעם אחד אמר, יהודי אחד אמר, שהוא היה שומר מצוות, ונהיה פוקר, שאלו אותו איך נהיית, אומר, הוא היה לומד על שייך, כל אל שבת, היה לומד על שייך הקדוש. שייך הקדוש, ספר על שייך, זה קדוש קודש קודשים. אבל מה היה עושה? אחרי שגומר את האוכל, לוקח את הספר על שייך. עכשיו, על שייך, מי שיודע את הדרך שלו, מביא קושות על התורה, שאלות, ואחרי זה מביא את התירוצים ליישב את זה את כל... זה כל הספר ככה בנוי. הוא היה רגיל, קורא את השאלות, גומר את השאלות, פתאום נרדם באמצע. ככה זה דרכו, שאדם לומד את זה מתוך אחרי אכילה, נרדם. אז יש על פרשת בראשית, נהיה לו רק קושות. התחיל בנוח, רק קושות. ולך לך, רק קושות. וקושות, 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 עד שנהיה רשע. הוא אומר, תורה מלא קושות. אתה קורא רק את הקושות, ואתה לא קורא את התשובות? זה בהם לא תשמעו. אתה קורא רק קושות, אבל לך, אתה לא רוצה לשמוע תשובות. זה מה שיצא הדבר הרע. כשאתה לומד דבר, תלך איתו עד הסוף. תלמד, תראה. ראה אנוכי נותן, תראה, תסתכל, תשב, תלמד, תעשה. אל תאבד את השכל שלך. לא תלך ותגיד, אנחנו לא עוסקים עם אנשים בעלי תשובה, ברוך השם. פעם הייתי עוסק בזה, אבל ברוך השם, ועמך כולם צדיקים, שם בתוך עמי אנוכי יושבת, יש אנשים טובים ממני בהרבה, שיודעים איך לדבר בדברים האלה. לפעמים גם קשה להתווכח עם אדם באמונה, מפני שזה לפעמים אתה שומע דברי כפירה, והאוזן קשה לשמוע את המילים האלה, קשה לשמוע. יש אנשים שרגילים, כבר שמו שסתום על האוזניים, ויודעים איך להתחייך, איך לנווט את זה. ואשרי ואשר חלקם. אבל מה אנחנו? איך אנחנו עושים את זה? חומבדה למשל, היה לו שיטה אחרת. הוא מעולם לא הביא קושות ולא הביא תורצים, לא הביא באמונה, רק את הדיבור שלו בצורה החביבה, בצורה הנפלאה הזו, והבקיאות המדהימה שלו, וכל מה שהוא עשה, הוא סחף אחרי במונים, זה היה שיטה אחרת. אבל כשאתה בא לקחת ולהתווכח, וזה זה דברים אחרים שלא כולם אוהבים את זה. אבל מי שיודע לעשות את זה, זה מדהים, זה הדרך. אבל אני רואה את זה, זה כתוב כאן בפרשת השבוע. הקללה שאתה לא שומע, והברכה שאתה שומע, תתחיל לשמוע, תתחיל להבין, תתחיל לשים לב, אז תהיה לך ברכה גדולה. אבל כשאתה לא שומע, אם לא תשומע, תדע לך, זה לא רק שלא שמעת, זה הדרדור מתחיל להיות, זה יורד ויורד ויורד ויורד. לכן שיש שורי תורה אומרים, צריך להיות מתמיד בלימוד תורה. למה? כשאין לך התמדה, אז אתה עושה הפסקה. שהפסקה לא שווה כלום. זה אמר את זה רבי עקיבא. רבי עקיבא שבה הגיע לאיזה בער. מה ראה בבער? חור. שאל את האנשים, מי עשה את הנקב הזה? מי עשה את הנקב באבן? צחקו עליו, וזה הארץ הזה לא יודע. זה הנקב הזה, זה מים שנוטפים עוד טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה, עשו את החום. מה, רבי עקיבא היה טיפש? רבי עקיבא שאל אותם שאלה הכי עמוקה שבעולם, זה מה שעשה את רבי עקיבא. גם בברז, בכיור יש לי ברז. ופותח מים, ולא נהיה חור בתוך הכיור.
אז איך כאן האבן הזו נהיה אבן שמחור? איך זה יכול להיות? מה התשובה? מים שירדו בהתמדה הצליחו לעשות חור. לא מים עושים חור. מים שהולכים עם התמדה. אם אתה שופך מים, סוגר את הברז, שופך, סוגר, שום דבר לא יהיה. אבל אם אתה רואה, מכה אחרי מכה, מכה אחרי מכה, הוא לקח בלימוד תורה. בא רבי עקיבא ולמד מכאן, 12 ועוד 12 זה לא 24. כשאתה לומד תורה 12 שנה, ואתה עושה הפסק, ועוד 12 שנה זה 12 ועוד 12, אבל זה לא 24. לכן מיד חזר לביתו, חזר לבית המדרש. מדוע? שללמוד 24 שנים זה כבר משהו אחר, זה למד את זה מהאבן. זה מה שלמד רבי עקיבא. ההתמדה והאכפתיות, והדבר הזה מביא את האדם ליראת שמיים תורה. הקדוש ברוך הוא יעזרנו בעזרת השם, שיקוים בנו והיה עקב תשמעון, וגם תשמעון וגם ראי אנוכי נתן לפניכם, את הברכות, כל הברכות האלה שכתוב בתורה, באו לך כל הברכות האלה והשיגוך, כי תשמע לכל השם אלוהיך, הקדוש ברוך הוא יעזרנו, שיערה רוח קדושה לכל עם ישראל, נחזור כולם בתשובה שלמה, נזכה לגאולה שלמה, לגאולת עם ישראל, אמן ואמן.